פרק י"ד. וירד שמשון תמנתה, ויר אישה בתמנתה מבנות פלשתים, ויעל ויגד לאביו ולאמו, ויאמר, אישה ראיתי ותמנתה מבנות פלשתים, ועתה קחו אותה לי לאישה. ויאמר לו אביו ואמו, האין בבנות אחיך, ובכל עמי אישה, כי אתה הולך לקחת אישה מפלשתים הערלים. ויאמר שמשון אל אביו, אותך קח לי, כי היא ישרה ועיניי. ואביו ואמו לא ידעו, כי מאדוני היא, כי תואנהו מבקש מפלשתים, ובעת ההיא פלשתים מושלים בישראל. וירד שמשון ואביו ואמו תמנתה, ויבואו עד כרמי תמנתה, והנה כפיר אריות שואג לקראתו. ותצלח עליו רוח אדוני, וישסעהו כשסע הגדי, ומאומה אין בידו, ולא הגיד לאביו ולאמו את אשר עשה. וירד וידבר לאישה, ותישר בעיני שמשון. וישוב מימים לקחתה, ויסר לראות את מפלת האריה, והנה עדת דבורים בגביית האריה ודבש. וירדהו אל כפיו, וילך הלוך ואכול, וילך אל אביו ואל אמו, וייתן להם ויוכלו, ולא הגיד להם, כי מגביית האריה רדה הדבש. וירד אביהו אל האישה, ויעשם שמשון משתה, כי כן יעשו הבחורים. ויהיכר אותם אותו, ויקחו 30 מרעים, ויהיו איתו. ויאמר להם שמשון, אחודה נא לכם חידה, אם הגט תגידו אותה לי, שבעת ימי המשתה ומצאתם, ונתתי לכם 30 סדינים ו30 חליפות בגדים. ואם לא תוכלו להגיד לי, ונתתם אתם לי 30 סדינים ו30 חליפות בגדים, ויאמרו לו, חודה חידתך ונשמענה. ויאמר להם, מהאוכל יצא מאכל, ומעז יצא מתוק, ולא יכלו להגיד החידה 3 ימים. ויהי ביום השביעי, ויאמרו לאשת שמשון, פתי את אישך, ויגד לנו את החידה, פן נשרוף אותך ואת בית אביך באש, הל יורשנו קראתם לנו הלא. ותבק אשת שמשון עליו ותאמר, רק שנתני ולא אהבתני, החידה חטא לבני עמי ולי לא הגדת. ויאמר לה, הנה לאבי ולאמי לא הגדתי ולך אגיד. ותבק עליו 7 הימים אשר היה להם המשתה, ויהי ביום השביעי, ויגד לה כי הציקתהו, ותגד החידה לבני עמה. ויאמרו לו אנשי העיר, ביום השביעי, בטרם יבוא החרסה, מה מתוק מדבש ומעז מארי? ויאמר להם, לולא חרשתם בעגלתי, לא מצאתם חידתי. ותצלח עליו רוח אדוני, וירד אשקלון, ויח מהם 30 איש, ויקח את חליצותם, וייתן החליפות למגידי החידה, וייחר אפו, ויעל בית אביהו. ותהי אשת שמשון למרעהו אשר רעה לו.